רוצה להודות כמובן לקובי ופולי על השותפות. אנחנו נשאר שותפים שלכם. אם יבואו, אם לא יבואו, אנחנו לא נוותר כמוכם על ההקשות. כמובן לנמרוד וללילי. אבל אני רוצה להגיד כמה מילים, גם כתשובה למה שדגני ואחרים אמרו פה, ובזה לסכם ולהודות לכם. תראו חבר'ה, מדיניות ניהול הסכסוך של הימין נכשלה. נקודה. אם ניהול טוב של סכסוך, זה אלפי טילים כל קיץ שני, ועפיפונים, ופיגועים, וילדים שלא גדלים טוב, לא פה ולא שם, אם זה ניהול טוב של סכסוך, כל מי שהיה מנהל מקולת בצורה הזאת, היו מפטרים אותו בניהול המקולת. אני חושב שצריך לפטר גם את מי שמנהל ככה סכסוך. אז בואו נחליט קודם כל שלנהל סכסוך זה תבוסתני. אנחנו לא מנהיגים כדי לנהל סכסוך, אנחנו מנהיגים כדי לפתור סכסוך. אני, עמנואל, ואני פתוח לכל דבר שיביא שלום בסופו של דבר. אני חושב בסופו של דבר, ואגב, מהיום הראשון של השדולה ב-2013, השדולה לפתרון הסכסוך הישראלי ערבי, מעולם לא הייתה שדולה לשתי מדינות, למרות שאני אומר... למרות שאני אומר שאני חושב, בסופו של דבר, אנחנו רוצים לפתור סכסוך כזה שפתרון שתי המדינות הוא הפתרון היחידי שיוכל להביא שלום וכבוד עצמי ועתיד טוב גם לנו וגם לפלסטינים, כמו שאמרו פה, מדינת ישראל חזקה, כלכלית, צבאית, ליד מדינה פלסטינית, אני מקווה חזקה כלכלית, אבל לא צבאית, מפורטת, אני חושב שזה אפשרי. אני, כמו שאמר קובי ואחרים וגם פולי, גישת האין פרטנר, אמרתי לזה צורה אחרת, היא גישה שלא מקובלת עלינו במחנה הציוני. לא בגלל שהפרטנר בצד השני הוא מושלם. יש לנו פרטנר בעייתי בצד השני, באופן מטורף, לא מסכים לכל מה שאנחנו אומרים, לא מסכים לנרטיב הציוני, כזה משוגע כזה, אויב שלא מסכים איתנו, ואנחנו גם אויבים שלו, כן? הצד השני הוא אויב שלנו, והוא לעולם לא יהיה פרטנר מושלם. אגב, גם סדאט לא היה פרטנר מושלם, וגם קינג חוסיין לא היה פרטנר מושלם. הם למעשה היו אויבים הרבה יותר גדולים ומרים ממה שהפלסטינים כנראה אי פעם יהיו, אבל אז הייתה מנהיגות, ואתם דיברתם על מנהיגות, ולכן אנחנו לא צריכים לחכות שיום אחד יהיה נשיא רשות פלסטינית שיהיה ציוני גדול ושיהיה לו תמונות של הרצל ובן-גוריון במשרד, כי זה לא יקרה. וצריך לעזור לבנות פרטנר, כמו שבגין בנה את האמון עם אנואר סאדאת, וכמו שרבין בנה את האמון עם המלך חוסיין, וזה בדיוק, כמו שנאמר פה על ידי קודמיי, מה שחסר פה ואין לנו היום, אין לנו בעצם מנהיגות יוצרת אמון ומנהיגות יוצרת מציאות. ולכן הנושא של אין פרטנר, אנחנו לא מקבלים אותו. לסיכום אני אגיד גם על שתי המדינות, תראה, 90% מהסכם פלסטיני-ישראלי עתידי ידוע. אנחנו יודעים איך פה מור אורלס יעבור גבולות, יודעים שלא תהיה פה הצפה של פליטים, יש הרבה פתרונות על ירושלים, אנחנו יודעים איפה יהיה לנצרוב, חילופי שטחים. ה10% של הפיינטיונינג הזה כדי להשיג אותו זה באמת רק דרך מנהיגות, ואת המנהיגות הזאת יחד איתכם, וגם יחד איתך ידידי דגני, למרות שאנחנו לא משיגים, אנחנו באים לייצר פה. אני מתחייב, אני גם אבא, אני לא, עדיין לא סבא לנכדים, אבל אני אבא לשלושה ילדים, אחת מהם לא מזמן, ויחד עם כולכם שיש פה גם סבים לנכדים וגם הורים לחיילים, אנחנו מתחייבים שגם מהאופוזיציה, ואמר מנחם בגין, זה כבוד גדול לשרת את העם האופוזיציה, אנחנו נעשה הכל בשביל לייצר את האלטרנטיבה. ואגב, לך ששאלת, אנחנו פרסמנו תוכנית מדינית סדורה, אנחנו לא מתייאשים, אנחנו עוברים מדלת לדלת, מבית לבית, בכל חוגי בית, מאוניברסיטה לאוניברסיטה בארץ, פרלמנטים ואוניברסיטאות בחו"ל. אני חזרתי עצמי השנה מאוניברסיטת הרווארד ואוניברסיטת אוקספורד, ופה מכללת נתניה, אני חושב שהייתי איתך עוזי בכנס וכולי, ומציגים את האלטרנטיבה. להגיד לך שכל הצעדה כזאת רינה מצליח פותחת את מהדורת חדשות 2, לא. אוהבים בתקשורת יותר פרובוקציה וחוקי לאום וכל מיני דברים כאלה, אבל זה רק מה שדורש מאיתנו להיות באמת מנהיגים, לא לוותר לחוקים הלאומנים, לא לוותר לתבוסתנות על העתיד של הילדים שלנו. אני חושב שהסכם זה אפשרי, כמו שאומרות נשים עושות שלום, זה בידינו, ואנחנו מפה מבטיחים לכם לעשות הכל להביא עתיד טוב יותר לילדים שלנו. תודה לכולכם, תודה רבה.